רוכז דף י"ג. אנחנו מתחילים במשנה לקראת סוף העמוד הקודם. אומרת המשנה מזכירין יציאת מצרים בלילות. מה זאת אומרת? צריכים לקרוא את פרשת ציצית ביחד עם הקריאת שמע. אז אף על פי של לילה זה לא זמן ציצית, אבל כיוון שכתוב שמה, וראיתם אותו, וזכרתם אז זאת אומרת שבזמן שאדם לא רואה, הוא לא מחויב בציצית. אף על פי כן מזכירים את הפרשייה הזאת ביחד עם הקריאת שמע. למה? כיוון שיש בה יציאת מצרים. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן שבעים שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, כפי שאני רציתי לטעון, לא קיבלו את דבריי. עד שדרשה בן זומא, מה הוא דרש? שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך זה בא לרבות את הלילות. החכמים אומרים, הם דורשים אחרת, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא אלימות המשיח. אז רש"י מדגיש מה שרב לאוזו בן עזר אומר, הרי אני כבן שבעים שנה. הוא לא היה באמת בן שבעים, אלא מכיוון שמנוטר לנשיא, אז נעשה לו נס מן השמיים שנזרקה איך הלשון ברש"י? "הייתי נראה זקן שבת עליו שיבה כדי שיהיה ראוי להיות נשיא". טניה. אמר להם בן זום על החכמים, "אתם שאתם אומרים כל ימי חייך זה לרבות את ימות המשיח, וכי מזכירי נציאת מצרים לימות המשיח?" מה לא כבר נאמר: "הנה ימים באים נאום השם, ולא יאמרו עוד חי השם אשר אלע את בני ישראל מארץ מצרים". כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל הערוצות אשר ידחתים שם, אז איך אתם דורשים להביא לימוד את המושיח? אמרו לו, כוונת הפסוק לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה ולא יזכירו אותה, עדיין יזכירו אותה, אלא שתהא שיעבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפל לו. כי הוא יוצא בדבר, אתה אומר, לא יקרא שמך עוד יעקב כי עם ישראל יהיה יש שמך. לא שיעקר יעקב ממקומו. כפי שנראה בהמשך הסוגיה, שהגמרא מביאה שהקדוש ברוך הוא בעצמו קרא לו אחר כך יעקב יעקב. אלא ישראל עיקר ויעקב תפלו. וכן הוא אומר אל תזכרו ראשונות, וקדמוניות אל תתבוננו. אל תזכרו ראשונות זה שיעבוד מלכויות, וקדמוניות אל תתבוננו זה יציאת מצרים. אז מה כן? הנני עושה חדשה. אתה תצמח. מה זאת החדשה הזאת? תעני רבי יוסף זו מלחמת גוג ומגוג, שהעין להינצל ממנה זה יהיה הנס הכי נפלא. תעני רבי... משל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה מהלך בדרך ופגע בו זאב וניצל ממנו, והיה מספר והולך מעשה זאב. פגע בו ארי וניצל ממנו, והיה מספר והולך מעשה ארי. פגע בו נחש וניצל ממנו, שכח מעשה שניהם, והיה מספר והולך מעשה נחש. אף כך ישראל. צרות אחרונות משכחות את הראשונות. כמה שדיברנו כאן על יעקב ועל ישראל, אז אומרת הגמרא, אברהם הוא אברהם. זה לשון הפוסק בדברי היומים, אברהם הוא אברהם. אומרת על זה הגמרא, בתחילה נעשה אב לארם. רש"י אומר שאברהם היה מארם, שנאמר, בעבר הנהר ישבו אבותיכם. ומה זה עבר הנהר? ואומר, אל ארם נהריים, אל עיר נכו. אז בתחילה נעשה אב לארם, ולבסוף נעשה אב לכל העולם כולו. אז זה הלשון, אברהם זה אב המון גויים לתתיך. שרי היא שרה, בתחילה נעשה צרי לאומתה. לעומתה. שרי זה לשון יחיד, שרה שלי, אבל בסוף נעשה צרה לכל העולם כולו. תענה בר כפרו כל הקורא לאברהם אברהם, עובר בעשה, שנאמר, והיה שמך אברהם. רבי אליעזר אומר, עובר בלב, שנאמר, ולא יקרא עוד שמך אברהם. הוא ומשל את הגמרא, למה אתה קורא לשרה, שרה יוחנמי? גם יש בזה איסור. עונה הגמרא, לא, אטאם קוצ'בריחו אמר לאברהם, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרה. שרה אשתך לא תקרא את שמה שרה. שרה היא. עוד פעם, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרה, כי שרה שמה. אבל זה לא נאמר כלב לכולם. שתמרא להם, ואתה קורא ליעקב, יעקב, וחונאמי? ולגמרי שאני אטם, דעד ארד ריקרו, הפסוק בעצמו, אחר כך חוזר וקורא ליעקב, דכתיב, ויאמר אלוקים לישראל ומרות הלילה, ויאמר יעקב יעקב. כמו סיבר רבין ותמר רבי סיבר סבידה. כתוב בפסוק, אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם, ושמת שמו אברהם. הנה הפסוק בעצמו מזכיר את אברהם כאברהם. אמר ליהתם נביאו דקו לי לשבוכי. הנביא מסדר את השבח של אברום ואומר, בהתחלה היה שמו אברהם, ואחר כך שמת את שמו אברהם. מה דעה ומקור? הדרן הלך מהמתי בני נדו. פרק שני, היה קורא בתורה, והגיע זמן המקרא. אם כיוון ליבו יצא. הגמרא תביא מה הכוונה? כיוון ליבו. בפרקים, בקריאת שמע יש פרקים, יש תחנות. הגמרא תפרש מהם מה התחנות בין פרשה ראשונה לפרשה השנייה וכולי. אז בפרקים יותר קל להפסיק, ולכן שואל מפני הכבוד, אם עובר לפניו איזה אדם נכבד, שראוי להקדים לו שלום, מותר לו לשאול בשלומו. הוא משיב. הגמרא תשאל פשיטא שהוא משיב. אם הוא יכול לשאול, אז קושקין שאם הוא עונה לו שלום אם הוא אומר לו שלום, הוא יכול לענות לו. אבל באמצע, באמצע הפרק, שזה יותר חמור להפסיק, מפני הכבוד לא ישאל, אלא שואל מפני היראה. מה זה יראה? אומר רש"י, אדם שהוא ירא מפניו שלא יהרגהו. הוא משיב, דברי רב מאיר. רב יהודה אומר, באמצע, שואל מפני היראה. הוא משיב מפני הכבוד. להשיב, גם באמצע מותר להשיב מפני הכבוד. ובפרקים שואל מפני הכבוד, אבל הוא משיב שלום לכל אדם. אומר את המשנה, הילו הן בין הפרקים. בין ברכה ראשונה לשניה, בין שנייה לשמה. בין שמה שמוע. שמע האלו, בין ברכת יוצר אור לברכת אהבה רבה. בין שנייה לשמה. בין שמה לבעיה עם שמע לבין שמוע, בין ויהיה לשמה לבין ויומר. בין ויומר לאמת ויציב. רבי יהודה אומר לא. רבי יהודה חולק על התחנה האחרונה ואומר, בין ויומר לאמת ויציב, לא יפסיק. זה לא נקרא בין הפרקים. אמר רבי יהושע בן כוחה, למה קדמה פרשת שמע לביה עם שמוע? למה בקריאת שמע ככה אנחנו עושים? כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, שזה פרשת שמע, ואחר כך מקבל עליו עול מצוות. למה והיה עם שמוע", למה היא קודמת לביומר? ש"והיה עם שמוע" נוהג בן ביום. ובן בלילה, שזה מדבר על תלמוד תורה, בתלמוד תורה כתוב, ולימטם אותם את בניכם זה נוהג ביום ובלילה. ויאמר שזה מצווה ציצית, אינו נוהג אלא ביום בלבד. אז רש"י מביא את הפסוק, וראיתם אותו פרט לכסות לילה. מתחילה הגמרא עם הדין הראשון, אם כיוון ליבו או יצא, לכאורה מה זה כיוון ליבו? כיוון ליבו לצאת ידי חובת המצווה. שמע מינה מצוות צריכות כוונה, הוא צריך לכוון לשם המצווה. אומר רש"י, זה יהיה קושייה על רבי שאמר במסכת ראש השנה, שמי שתוקע לשיר, יצא. עונה הגמרא, מה אם כיוון ליבו לקרות? הוא שם לב בכלל לקרוא את המילים. זאת אומרת, לקרות דבור כה הכתוב היה קורא בתורה, עונה הגמרא, לא מדובר, בקורא להגיע. הוא קורא את הספר לראות אם יש בו טעויות. אז הוא לא מקפיד לקרוא את כל המילים. אז אם כיוון ליבו לקרות את המילים, אף על פי שלא כיוון למצווה, יצא ידי חובה. תוספות מביאים, שהוא התכוון לקרוא בדקדוק אותיות, כמו הקריא ולא כמו הקטיב. תנו רבונו קריאת שמע ככתבה דברי רבי. היינו בלשון הקודש. החכמים אומרים בכל לשון. מה איתם בני רבי? אמר קרא והיו הדברים האלה, והיו בהווייתם יהיו. ורבנן, מה איתם? מה אמר קרא שמע בכל לשון שאתה שומע. אומר את המראו לרבי, נעמי, הכתיב שמע. ההוא מבא אליה, אשמע לאוזניך, מה שאתה מוציא מפיך. ורבנן, סברו לו כמן, דאמר לו, השמיע לאוזנו יצא. אז אם כן, זה לא, לא צריך את זה לזה. ורבנן נא מהכתיבי היו, ההוא מבא אליהו, שלא יקרא למפרע. רש"י נותן דוגמה למפרע, כמו, ובשעריך, ביתיך, מזוזות. ורבי, שלא יקרא למפרע מנהלה, נאבקר לי מדברים, הדברים, אפשר היה לכתוב, והיו דברים אלה, לא הדברים, זה בא לומר דווקא כסדר. ורבנן דברים הדברים לא דרשה. אומרת הגמרא, אם רבי צריך פסוק ללמוד, שצריך לקרוא קריאת שמע בלשון הקודש, סימן שבלי זה מה הייתי חושב? שאפשר בכל לשון. אז למה אם רא צבא רבי לכל התורה כולה בכל לשון נאמרה? די כדעתך בלשון הקודש נאמרה, והיו די כתב אחמון אל למה לי. אומרים הגמרא, זה לא ראייה. יכול להיות שהתורה נכתבה בלשון הקודש. אז למה צריכים דרשה? אי צריך. שוב, דכתיב שמע, אז אפשר היה ללמוד משם בכל לשון שאתה שומע. קומה שמעון והיו, דווקא בלשון הקודש. עכשיו גם המדייקת על רבון למה, אמרי דסברי רבנן וכל התורה כולה בלשון הקודש נאמרה, דיסא כדעתך בכל לשון נאמרה, שמע דכתב החמון למה לי. אז גם פה יונה, אי צריך משום דכתי והיו, אז אפשר היה לדרוש דווקא בלשון הקודש, כל מה שבא לא נשמע בכל לשון. תראי נראי רבונו והיו, שלא יקרא למפריע. הדברים על לבביך, זאת אומרת צריך לכוון. יכול תהיה כל הפרשה צריכה כוונה. תלמוד לומר האלה עד כאן צריכה כוונה. מה הכוונה עד כאן? אז רש"י אומר, עד על לבביך. זאת אומרת, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה שאנוכים בצווך היום על לבביך. תוספות לעומת זה אומרים, עד בכל מאודיך, ששני פסוקים אלו מדברים בייחוד השם, באהבתו וביראתו. מכאן ואין לכן צריכה כוונה, דברי רבי אליעזר. אמר לו רבי עקיבא, הרי הוא אומר, אשר אנוכי בצווך היום על לבביך. מכאן אתה למד שכל הפרשה כולה צריכה כוונה. כל פרשה ראשונה. אומר רבי ואבחון, אומר רבי יוחנן הלכה כרבי עקיבא, שכל הפרשה הראשונה. יקי דמתנא לא אהוד אתניא. הקורא את שמע צריך שיכוון את ליבו בכולה. היינו בכל הקריאת שמע. רב אחרא משום רב יהודה אומר, כיוון שקיבל ליבו בפרק ראשון, היינו פרשה ראשונה, שוב אינו צריך. אמר רבי בר בר חונו, אומר רבי חונו, הלכה כרב אחש שאמר משום רב יהודה, היינו כל הפרשה הראשונה. תניא אידך, והיו שלא יקרא למפרע, על לבביך, רב זוטרא אמר, עד כאן מצוות, מצוות כוונה. עד כאן מצוות כוונה. מכאן ואילך מצוות קריאה. עד כאן הכוונה פרשה ראשונה. רבי אשי אומר, עד כאן מצוות קריאה. מכאן ואילך מצוות כוונה. זאת הגמרא מתחילה לפרש. מה שאמרנו בדברי רב זוטרא, עד כאן מצוות שיחות כוונה. מה זאת אומרת? מה ישנה מכאן ואילך מצוות קריאה? דכתיב, לדבר בם. ולכן צריכים לומר את זה בפה. או כן, גם בפרשה ראשונה, כתיב דיברת בם. גמרא הבינה שכשהוא אומר, עד כאן כוונה, לא צריכים קריאה בפה. עונה הגמרא, לא הבנת. אחי כמה, עד כאן מצוות כוונה, הוא קריאה. מכאן ואילך קריאה בלא כוונה. אז זאת אומרת, מה ישנעת כאן, שצריכה מצוות כוונה וקריאה, דכתיב על לבביך, היינו כוונה, ודיברת מה היינו בפה. הטמנמי בפרשת וים שמוע, כתיב על לבבכם, וכתוב לדבר בה. עונה הגמרא, מה שכתוב שם על לבבכם, זה לא בא ללמד על כוונה. ההומי בא אלי לכדי רבי צורק, דאמר, ושמתם מדברי אלה על לבבכם. מה זאת אומרת? זה מדבר על השימה, צריכה שתהיה שימה של התפילים כנגד הלב. אבל בפרשה ראשונה זה לא מדבר על הסימה אלא על הכוונה. עד כאן הסברנו את מר זוטריה. אמר מה רבי ישי אומר, עד כאן, זאת אומרת, פרשה ראשונה מצוות קריאה. מכאן ואילך מצוות קריאה. אז מבררת הגמרא, מה ישנה מכאן ואילך מצוות קריאה? משום דכתיב בפרשת ויהיה אם שמוע על לבבכם. או כנראה בפרשה ראשונה הכתיב על לבביך. הגמרא, אתה צודק, אחי כמה. עד כאן בפרשה ראשונה מצוות קריאה וכוונה. מכאן ואילך, כוונה בלא קריאה. אמרה, ומה ישנת כאן? מצוות קריאה וכוונה דרכטיב על לבביך, וגם כתוב ודיברת בם. הטמנה מהכתיבה על לבבכם לדבר בם. עונה גמרא לפי רבי אשי, לדבר בם של פרשת עם שמוע, זה לא מתייחס לקריאת שמע. ההוא בדברי תרקטיב. ואחי כמה רחמונה, הגמירו בנייכו לתורה, כי איך ידל יגרסו בהו. ושיננתם לבניך, ודיברת בם. תשנן אותם עד שהם ידברו בזה ויגרסו בזה. תונו רבונון שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד עד כאן צריכה כוונת הלב דברי רבי מאיר. אומר רובי הלכה כרב מאיר אומר תוספות ואחי הילכתא דקיימה לנקי רובי דהובה טרוי. טליה סומחוס אומר כל המאריך באחד מאריכין לו לא ימיו ושנותם. אומר רב אחי ביעקב ובדלת לפני שהוא אמר את הדלת אז הוא עוד לא אמר מילה אדם שיאריך באות חטא מה המשמעות של זה? שהוא אומר, איכה. רק אחרי שהוא אמר את המילה אחד, יש משמעות להעריך בזה. ועוד מעט נראה כמה להעריך. אמר רב אשי, הוא בלבד שלא יחטוף בחטא. כשהוא רוצה לומר את האחד ולהעריך בדלת, שלא בגלל זה יזדרז ויחטוף את החטא. רבי ירמיה ויתיב קמיה לרבכי הברא בחזה דאבי מעריך טובה. אמר לו, כבן דהמליכתיה. דה כמה שחשבת בדעתך להמליך את הקדוש ברוך הוא, למעלה ולמטה ולארבע רוחות השמיים, תוצ... לא צריך להעריך יותר. אמר רב נותנבר מרוק ואומר רב יהודה, אל לבביך בעמידה. זאת אומרת, למרות שבסילל אומרים שאפשר לקרוא קריאת שמע גם כשהוא מהלך, אבל את החלק הראשון של קריאת שמע, עד המילה אל לבביך, שיעמוד ולא ילך. אל לבביך עשר כדעתוך? אלא אם עד על לבביך בעמידה. מכאן ואילך לא, אין הקפדה. ורבי יוחנן אמר כל הפרשה כולה היינו כל הפרשה הראשונה בעמידה. למה? ואז לרבי יוחנן עלי תעמידה מהרבי והבחונה אומר רבי אמר, רב יוחנן למעלה הלכה כרבי אחי שאמר משום רבי יהודה שכל הפרשה הראשונה צריכה כוונה. ולכן היא גם צריכה עמידה. תנו רבונו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד זו קריאת שמע של רבי יהודה הנשיא. זה כל מה שהוא היה אומר. אמר לו רב לרב חיה לא חזין עלי לרבי מקבל עלי מלכות שמיים. הייתי רואה אותו מתחיל את הדרשה לפני זמן קריאת שמע. וכשהיה אומר קריאת שמע, לא ראיתי שהוא עוצר לומר קריאת שמע. אמר לו, בר פחתי, בר פחתי זה בן גדולים. בשעה שמעביר ידיו על פניו, מקבל עליו עוד מלכות שמיים. אז היה אומר רק את הפסוק הראשון. מברר את הגמרא והיא שואלת, אחרי שהיה גומר את הדרשה, חוזר וגומרה, הוא היה חוזר וגומר את כל הקריאת שמע, או אינו חוזר וגומרה? בר כפרה אומר, אינו חוזר וגומרה. רב שמע ברבי אומר, חוזר וגומרה. אמר לו בר כפרה לרב שמע ברבי, בשלמי לדידי דאמינא נו חזר וגומרה. אז אין מובן, היינו דמהדה, רבי אשמאתי דאית ביציאת מצרים. רבי היה מאוד משתדל להזכיר בתוך הדרשה שלו את יציאת מצרים. כי לצאת ידי חובת אזכרת יציאת מצרים. אלא לדידי דאכתא אמרת חוזר וגומר, אז אחר כך בי כך היה אומר קריאת שמע שלמה, למה לילה דורא? אז הוא עונה לו כדי להזכיר יציאת מצרים בזמנה. אמר רבי לברי לרב שמואל באמרתא משמי דרא. אמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד ונאנס בשינה, יצא. אמר לו רב נחמן לדור עבדי, דרו, כך היה שמו של העבד של רב נחמן. בפסוק כמה, צערן. תצער אותי ותראה שאני קורא את זה בערנות. אבל תפי מכאן ואילך, גם אם אני כזה מנמנם, לא תצערן. אמר לו רב יוסף לרב יוסף ברי דה רבה. אבוך, רבה. איך אבי אביד, אמר לה, בפסוקי כמה, אבי קרי, אבי כמה מצער נפשי, פי לא אבי מצער נפשי. אומר רבי יוסף, פרקדן לא יקרא קריאת שמע. פרקדן זה שהוא שוכב על הגב, זה זלזול, זה לא דרך ארץ. אז הגמרא שואלת רק מקראו דלא לקריא, המגנה שפיר דמי, סתם לשכב על הגב מותר, והוא רבי יהושע בן לוי, לייט אמן דגני אפרקי. רש"י מפרש למה? שמא יתקשה עברו בתוך שנתו, ונראה לרבי, והוא דרך גנאי. אמרי, מיגנה כי מצלי, שהוא קצת מוטה, מותר לשכב, שפיר דמי, אבל מקרא אף אגב דה דמצלי, אפילו שהוא קצת מוטה, אסור. נמי אסור, למה? כי זה לא דרך קבלת עול מלכות שמיים. פשוט רב אמר רב רבי יוחנן, מצלי ביקרי. אמר שם לרבי יוחנן, בעל בשר אבי, אז היה קשה לו מאוד לקום. לכן בשביל אדם כמוהו מספיק שהוא מוטה, הוא יכול לקרוא קריאת שמע. עד כאן, דף י"ג.